קהל כן, האמת שחיכינו לזה מתחילת השנה, פשוט מדהים. זה קצת מפריע בהתחלה לשחקנים, אבל הם התרגלו וזה יעיף אותם לגבהים אחרים, אני בטוח. זה לא היה קל, זה היה קשה. יש לנו קבוצה טובה, אנחנו הצבנו מטרה לעלות ליגה, לא לקחנו צ'אנסים, לקחנו שחקנים טובים ואנחנו בדרך הנכונה. מתרגש מאוד, מאוד, באמת אין מה להגיד, אין לי מילים כבר, אין לי מילים, אני באמת שאני מתרגש מאוד. לא, זה לא בחלומות, זה כרגע מציאות ואתה יודע, אני מקווה רק זה ימשיך, זה מדהים, אין אגודות עם קהל כזה, זה פשוט משהו שצריך לנצור בלב, להמשיך כמה זה ימשיך, נקווה שנגיע כמה שיותר רחוק, בינתיים אנחנו איתם והם איתנו וזה הולך טוב. משחק פתיחה של הפועל תל אביב, ככה זה ייראה כל השנה? קודם כל, המשחק פתיחה היה משחק בגביע באלקנה. אני אומר לך את האמת, אני לא ציפיתי למשהו אחר. אני מהניסיון שלי בהפועל תל אביב יודע מה הפוטנציאל, מה יש פה. זה מדהים, אבל זה מדהים אותי כבר 5 שנים וזה כיף. אני מתרגש לפני כל משחק, בטח עם אווירה כזאת ואנשים כאלה. אני תמיד מתרגש. אם אני לא אתרגש, אין לי מה לבוא לפה כאילו. אפשר להגיד בעצם שאתה התחלת את הקריירה שלך מחדש? אפשר להגיד, אני מקווה שזה ימשיך, אבל ימשיך קדימה, לעוד איזה 2-3 ליגות, אפשר להמשיך ליהנות. אמרתי כבר, ציפיתי שיהיה קהל, לא ציפיתי שיהיה כל כך הרבה קהל. תראה, אני כבר שומע שבוע וטפטפים לי על כמות האנשים שיגיעו היום. עד שאתה לא רואה את זה מעלה, אתה לא מאמין, נקווה שזה ימשיך ככה רק. זה שכואב לי הלב, באמת שכואב לי הלב צריך להתחיל בליגה ב' עם הפועל אוסישקין, אבל אין ברירות, זה המצב. אנחנו נעשה הכל שהקבוצה הזאת תמשיך. משהו לאוהדים? האוהדים זה משהו, אני לא צריך לדבר, תסתכלי לבד. תסתכלי לבד אחר. אני לא צריך להגיד אף מילה על הקהל. קהל מדהים, מדהים, חבל על הזמן. הייתי בהרבה מגרשים באירופה, באמת, בהרבה מגרשים, גם ביוון, במקומות הכי פנאטיים, קהל כזה מדהים, מדהים.